מתוקים. איתי אבשלום לוי. על צל, על אור, ובעיקר על כל מה שביניהם. כל יום שני בשעה 2 ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים. כאן אבשלום לוי בתוכנית מבקים ברדיו החיים הטובים עם רועי שוחט על הסאונד וההפקה. היום אני מארח את הצלם והאומן תמיר שר. בפינה, לפני כן, אקריא משהו קטן שכתבתי לא מזמן על מוזה שעבדה. חיכיתי לה בתור, גם לקחתי לי מספר. רציתי שתגיע אחרי שנים של המתנה. נכנסתי לפגישה, כולי רועד מהתרגשות, היא יושבת לה ממול, ככה מביטה, מחייכת בפשטות. פתחתי את הפה, רק לומר את המילים. מילה רעה מילה את החלל, פתאום ברחה, בלי כוונה. סתם פליטה, ואז מוזה מסתערת, מפליאה בי במכות, הורסת כל חלקה טובה שטיפחתי עד מכבר, נלחם בחזרה. גם אצלי שלופות הציפורניים, ועדיין, לא יוצא מהשורה. היא מסתובבת ויוצאת, מה בסך הכל רצתה? את נשמתי על מגשה. ועכשיו נעבור לשיר הראשון, Summer Time, בביצוע מופלא של ג'ניס ג'ופלין. רואי, השיר הראשון. Singing, you're gone.
again. Nothing's going to harm you now. Na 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 na. היי תמיר. אהלן אבשלום. מה שלומך? תודה שהזמנת אותי, נחמד מאוד. בכיף. את תמיר הכרתי כשהגעתי להדפיס את ארוחת הפורטרטים של הפנתרים השחורים באיזה קומת מרתף בחוב מקווה ישראל אצל מאיר, מאיר חזות. אולטרלמינציה. כן. ובדור בו אנחנו נמצאים, כשכל אחד עסוק בעצמו בלבד, אני רוצה רק לומר משפט אחד קצר לתמיר. תמיר, צניעות. זה לא מילה גסה. תמיר תושב תל אביב, מצלם קרוב ל-40 שנה. מאז קיבל את המצלמה הראשונה שלו בגיל 8 בקיבוץ. כן, 40 שנה. איזה קיבוץ? אני גדלתי בקיבוץ כפר מסריק, בעצם את רוב שנות הילדות שלי, את רוב שנות הנאורות, וסיימתי את הצבא ועזבתי את הקיבוץ. ואחר כך, כלומר, בבגרותך למדת צילום בקאמרה אובסקורה בחיפה? כן, בשנות הנאורים המבוגרות למדתי באופן חלקי בחיפה בקאמרה אובסקורה. אני בעצם אוטודידקט למעשה, לומד כל הזמן. כמו שאני מלמד, אני גם ממשיך ולומד, כי זה מדיום שצריך ללמוד אותו באופן קבוע, המדיום הצילומי. אבל גם פילוסופיה למדת? למדתי גם פילוסופיה באוניברסיטה הפתוחה. תמיד מצאתי את עצמי בנוח במקומות האלה הפילוסופיים. חשבתי שגם אני אוכל לתת להם צורה, לא רק צורה אלא גם מילים, ובסופו של דבר אני מוצא את עצמי נותן צורות לפילוסופיה. היום תמיר מרצה לצילום ואומנות בקאמרה אובסקורה. הוא חי בתל אביב עם זוגתו הסופרת איריס לאל. נכון. היא כתבה את הספרים חוות מרפא, אושר פתאומי, המשפחה ואש בבית. שלושה ילדים. שלושה ילדים. ירדן, אריאל ואיתמר. מתוקים להפלי. בוא נחזור לילדות בקיבוץ. תשאל אותי מה שאתה רוצה לשמוע, אבל אני יכול... הייתה תערוכה שלמה, נכון, שהייתה בהשראתה למעשה של הילדות שלך בקיבוץ. אני יכול, באמת, הייתה תערוכה שנקרא "הוא העומד", סדרה של קולאז'ים שבהם השתמשתי בצילומים מהילדות שלי הפרטית. רואי, נדבר על זה, תמיר, נדבר על זה תכף. מה שהייתי רוצה, פשוט תספר לי קצת מה בשבילך ילדות בקיבוץ, מה זה? ילדות בקיבוץ, זאת ילדות, דבר ראשון, של לינה משותפת. זאת אומרת שאנחנו גדלים בחברה של ילדים, אנחנו מנותקים מההורים שלנו, אנחנו רואים אותם שעתיים ביום, אנחנו כפופים לכללים כתובים ולא כתובים של התנהגות ומהו הדבר הנכון והלא נכון לעשות. צורך אז כל הזמן לפרוץ את המקום הזה, צורך אז כל הזמן להגדיר את האישי שלי, להגדיר את הייחוד שלי בתוך הקבוצה. תשמע, אתה גדל בקיבוץ עם השפעה קומוניסטית, מה אתה רוצה שיהיה? אתה שם, אתה עוד לא רוצה כלום, אתה לא יודע שיש לך גם רצון באיזשהו שלב. אבל אני חושב שגם בכל זאת זה איזשהו בסיס מאוד מאוד מוגדר. זה בסיס של ילדות שאפשר כיום ברטרוספקטיבה להסתכל עליו, אני חושב, המעבדה תקבל משם את החומרים בצורה יותר טובה. אני משתמש בזה באומנות שלי כל הזמן. אני חוזר לשם באומנות שלי, זה נוכח באומנות שלי. למעשה, אני רוצה להעמיד דברים טיפה על דיוקם. באמת, הרבה מאוד אומנים מתייחסים, הילדות שלהם היא חלק מהמעבדה. אין ספק. אנחנו חומר הגלם של עצמנו. אני תמיד מנסה גם להנחיל את זה וגם משתמש בדברים שקרו לי. אותם אני מכיר הכי טוב, שם היתרון היחסי שלי. כשאתה מלמד, אגב, אתה מוביל את אותם סטודנטים לאותם מקומות שהם באמת הכי קרובים אליהם.
לסטודנט לחזור אל הילדות, זה עדיין, אני מרגיש קצת אמירה גדולה לגיל של הסטודנט הממוצע, אבל אני בפירוש אומר להם להשתמש ביתרון היחסי שלהם. הביוגרפיה שלהם זה אחד היתרונות היחסיים שלהם, של משהו, אזור שהם מכירים אותו מצוין. וזה קופי פסט של אומנים ידועים, זה בי פאר ממש לא. לא, זה ממש לא. אתה גם מכיר את יהודית מצקה, זיכרונה לברכה, דיברתי עליה המון. זה באמת הייתה הגישה שלה להוביל את האומנים שעובדת איתם למקומות הכי קרובים אליהם, שבהם הם הכי מרגישים את הבית, למרות שלא תמיד רוצים לפתוח את הנושאים האלה. אני חושב שהדבר שפתח את זה באופן מובהק זה האבהות. האבהות ישר פותחת לך ערוץ חדש להסתכל על הילדות שלך. עד אז אתה מסתכל על זה בכיוון אחד מאוד מאוד מסוים, ופתאום שאתה נהיה אבא, אז כמובן שאתה מתבונן למטה, ואז אתה גם, חוץ מלראות את ילדיך, אתה גם רואה את עצמך בתוך הדבר הזה. והיום כשאתה הורה, אתה מסתכל על הילדות שלך, ואתה מצטער שלא הייתה לך ילדות כזאת, למרות שאתה בעיר? אני עסוק בהשוואות כל הזמן. איך אני הייתי בגיל הזה, איך הילדים שלי עכשיו, מה הם מקבלים, מה אני קיבלתי, מה לא קיבלתי. אני מסתכל על זה הרבה ביחס לילדים האלה. אין לי איזה צער כזה או אחר על איך שגדלתי. אני... יש איזשהו בסיס להשוואה בכלל? אתה חושב שילדים שגדלים בתוך תל אביב, במרכז תל אביב, יכולים לגדול יותר טוב מאשר באווירה של קיבוץ? אני לא יודע לתת לזה ציונים בטוב או לא טוב, אבל אני חושב שההשוואה היא בעצם זה שזה ילדים פה וילדים שם. אנחנו היום מדברים על עזרה לזולת, על צדק, אנחנו מדברים על מרחבים עצומים של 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 כל העולם, אנחנו רוצים לעזור לילדים באפריקה. אז אני חושב שילד הוא ילד, וההבדל בין קיבוץ או במקרה הזה תל אביב הוא לא נראה לי כזה רלוונטי. הקיבוץ של אותה תקופה, כמובן שעדיין הייתה שם, הטעות עוד הייתה נוכחת, וזה היה איזה חזון של כמה מזרח אירופאים להקים פה את הדבר הזה, ולקח דור וחצי בערך לגלות שהוא גם כיום הוא בפירוק טוטלי, הוא בקריסה. כן, כמה מילים גם על בית הילדים? זה דברים שאפשר לראות בתערוכה שהייתה בלינה משותפת, את האינטרפטציה שלי דרך העבודות, אגב, סדרת עבודות שלמה שצונזרה רגע לפני תלייתם בהלנה רובינשטיין. למה? בגלל שהצוות האוצרות חשב עבודות הן בוטות מדי, משתמשות באופן חזק מדי בסמלים נאצים, פשיסטים ואחרים. אגב, למאזינים אני אומר שאת העבודות, חלק מהעבודות אפשר לראות בדף התוכנית מבהקים, תחת האלבום שנקרא עבודות של תמיר שר. יש גם לינק לאתר של תמיר, שם אפשר לראות כבר את כל העבודות שאנחנו מדברים עליהן. כן, מטבע הדברים אגב נורא נורא קשה לעדכן, ואני בעצמי לא מעודכן בכל החומרים החדשים. אני חושב שגם אחד הדברים שקשים היום זה עניין העריכה, שבטח נתייחס אליו בהמשך, אבל האתר הוא מכיל את מה שכבר סודר, אבל העולם הצילומי היום מייצר כל כך הרבה דימויים שהיכולת להשתלט עליהם דורשת המון המון זמן, הרבה יותר נראה לי ממה שיש לנו. למי שרוצה לדמיין ואין לו אפשרות לראות כרגע את העבודות, מדובר על מגזרות של ילדים בתנועה, שלמעשה ההכפלה שלהם יוצרת סמלים. כמובן שההכפלה זה ייצוג של הקבוצה ושל של דמיון בין אחד השני של הסרט הנע, שיטת הסרט הנע, ואני בעצם נתתי לזה איזה אפקט ויזואלי חדש, תוך כדי שמירה על הסדר והמבנה, גם הכנסתי פנימה הרבה מאוד סמלים, ובכלל כל השימוש הויזואלי בסדרת העבודות הזאת. אתה מדבר עכשיו על העבודות שהוצגו בלנה רובינשטיין, שהן היו המשך של עבודות הקולאז' שקודם הזכרתי. השימוש הוא באותם דמויות, וכל פעם אני יוצר להם איזשהו סדר חדש,
צפוף לחוץ. ישנו צלם שאני מאוד מעריך אותו בשם מיכאל וולף, שאת רוב הסדרות שלו מייצר בסין ובהונג קונג, במקומות מאוד מאוד צפופים, ועדיין יש שם שלטון קומוניסטי, ויש הרבה מאוד דברים שמזכירים לי את הקיבוץ, את הקיבוץ כמו שאני חוויתי אותו כילד. מי יצר את התערוכה? לינה משותפת עצרה טלי תמיר, תערוכה ממש איקונית, התערוכה שהייתה בלנה רובינשטיין, מאוד מדוברת, מאוד מעניינת בהקשר הזה. עדיין לדעתי לא מוצא התחום, עדיין אני חושב שכל מה שקשור לאומנות וכיום דור שלם של אומנים שגדלו את הקיבוץ הזה, עדיין יש להם מה להגיד. מי זה זיו שר? זיו שר הוא אחי, שהוא גם צלם, הוא גר בצפון הארץ. והתערוכה הזאת הייתה תערוכה משותפת? התערוכה בקיבוץ קברי בגלריה הייתה משותפת, כן. שאותה סמדר שפי יצרה, או היא רק כתבה? סמדר כתבה על זה ביקורת. היא כתבה על זה ביקורת, כן. היא כתבה משהו מעניין דווקא. תמיר שר יוצר דימויים המדברים באירוניה מרירה על קומוניזם ואוטופיה, כעל גורמים הממשטרים, משטיחים ודורסים את האינדיבידואל. הוא משתמש בתצלומים הלקוחים מאלבומי ילדים מהקיבוץ שבו גדל, כפר מסריק, קיבוץ של השומר הצעיר, והילדים הם גיבורי הדימויים המטופלים במחשב שהוא מציג. העבודות של תמיר קטנות ואחידות בגודלן ובצבעוניותן האדומה, שחורה, אפורה. העניין שהן מעוררות נובע מתייחסותן לאסתטיקה הסובייטית של שנות ה-20 וה-30. משם הן יוצאות אל ישראל של שנות ה-70 וה-60 וה-70. אולי אפילו ראשית שנות ה-80. כן, זה נכון. זה היה פעם ראשונה שעסקתי בכלל בעבודות קולאז'. אני חושב שזה העבודות הראשונות שעשיתי גם במחשב. התוכנות עריכה למיניהם, הפוטושופ אצלי הוא המשך ישיר עבודה ארוכה ומתמשכת, עבודה בצילום קלאסי, חדר חושך. יש לי הרבה מאוד שעות חדר חושך, וההמשך של פוטושופ היה מאוד טבעי לי. אז בעצם אלה קולאז'ים דיגיטליים שיצרתי, ואני מנסה בהם בעצם לייצר איזשהו חלל פרטי בתוך המקום המאוד ציבורי והדוק הזה שנקבע קיבוץ השיתופי בעצם. אוקיי, תמיר, אנחנו נצא מכאן לשיר הבא. השיר הבא הוא 505 של Arctic Monkeys. שיר אדיר. ננסה לגעת קצת בנשמתו של תמיר. Stop and wait a sec. When you look at me like that, my darling, what?
Arctic Monkeys. גלויות ממאדים, תמיר. גלויות ממאדים, איזה כיף. התערוכה שבמקור הוצגה בגלריה גלאון בתל אביב, והכילה גוף עבודות חדש שנקרא מרס, עבודות בעצם סדרת צילומים שמגיבה לדימויים שנקלטו ב-Opportunity, שזו גששית שנאסה שלחה לפני המאדים ב-2004, והם בעצם שימשו כאיזשהו עדות לשאלה אם יש חיים על המאדים. התחילו להגיע משם הצילומים, ואני בעצם הגבתי על הצילומים האלה. אני חשבתי שאם אנחנו יכולים לראות איך נראים פני המאדים, מן הראוי שנוכל לייצר איזה גוף ויזואלי להראות לתושבי המאדים איך אנחנו נראים. אתה יודע שעל זה כבר נכתב, אי שם בחלל מביט בשקט איש הכוכבים. הוא היה רוצה לרדת, אבל פוחד שנאבד את המילים. אי שם בחלל צופה, והוא יודע, חשוב לשמור על הילדים, והוא בסוד לוחש לי. תנו להם עוד זמן לדעת, לאבד, לאחות את השברים. דיוויד בואי, אכן. אכן, דיוויד בואי. בתוכנית הבאה אנחנו נוכל גם להשמיע אותו, אמן אהוב בלי קשר. בעצם בסדרה הזאת אני המשכתי פעולה בגוש דן. אני בדרך כלל הצילומים שלי נעשים בסביבה האפשרית לי, לא אגיד הקרובה אבל האפשרית, וצילמתי נופים בעיקר אורבנים בתוך גוש דן, ומה שעשיתי, הפכתי את השמש לשמש שחורה. עשיתי איזה סוג של מניפולציה דיגיטלית שבה החלפתי את השמיים העסיסיים דשנים בשמיים שחורים, העלמתי את השמיים, נקטתי פה גם פעולה כמורה למעשה של מטיף לשמיים עם פרטים כל הזמן לסטודנטים, אל תשאירו שמיים ריקים, אל תשאירו חור בצילום. בעצם אני בא ומבטל את השאלה הזאת, בעצם הפעולה הדיגיטלית, וככה נוצרו הנופים. לצד זה היו סדרה של פורטרטים של הילדים שלי, פורטרטים מטופלים, עוד פעם עבודות קולאז' על רקעים גם מהסביבה. המשחק של פרספקטיבות, של צבעוניות, של תקופות, שלב שהתחלתי להכניס הרבה מאוד דברים לתוך העבודות החדשות שלי. בעצם הסדרה הזאת היא גלויות ממדים, שאחרי זה הוצגה גם בניו יורק, בגלריה, בתערוכת יחיד גדולה שהייתה לי שמה. התחילו את העיסוק העיקרי שלי כיום. אני, כל שאלת מה זה צלם, האם אני צלם שמסתובב עם מצלמה, האם אני צלם של נוף, האם אני אמן, האם אני יוצר בצילום, אני חושב ששם בעצם זה קיבל איזושהי כיוון ותנופה מאוד מאוד משמעותיים לגבי העבודות האחרונות שעליהם אני עובד. נכתב על זה שהעבודות מציעות מבט עתידי של עולמנו, שמנגנון ההרס העצמי שלו עבר את נקודת העל חזור. ופה מדובר על תחושה של איום מתקרב, סכנה גוברת. נורא חשוב לי להתאים... סוף העולם, תמיר? לא צריך להגזים, אנחנו... אנחנו נמצאים פה בטבורו של העולם, אז קשה להגיד את סוף העולם, אבל... אני בפירוש אוהב את הדריכות הזאת. אני בפירוש, אני גם צייד, אני לא רק צלם, אני אומן שמסתכל על דברים בצורה על-זמנית, אני לא מתייחס להתחלה וסוף, אני בפירוש מחפש ייצוגים. אני אוהב להרבב את הז'אנרים, אני אוהב להרבב את הרצפים, אני אוהב לאסוף שברים, אני אוהב לבנות מזה משהו חדש. אז אני חושב שגם בעצם בסדרה הזאת יש גם את עניין הפירוק, גם את עניין ההרכבה, אבל גם עדיין איזושהי מסורת צילומית, קלאסית. כן, מה שאמרת כרגע הוא קצת אמורפי אולי למאזינים. בואו ניכנס, נפרוט את זה לפרוטות, ונדבר קצת על התהליך. איך אתה, בכלל, כשאתה מתחיל נושא חדש, איך זה עובד? נגענו פה בשתי סדרות, מתוך חלק. באמת בתחילת הדרך הייתי עובד בסדרות האדוקות והרמטיות,
הנושא היה מתגלה לי. יש אגב, סליחה, אנחנו נחזור להמשך שלך, ואני, יש שאלה שמציקה לי. יש מקום לעבודה אחת בודדת? בוודאי. בוודאי שכן. עבודה אחת יכולה, אני חושב, להיות ייצוג מאוד מאוד נרחב של דברים. עבודה אחת שיש בה איזה קסם, שיש בה איזשהו פלא, אז היא עבודה אחת שעושה את זה. למרות שהיום יותר ויותר מטיפים על עבודה בסדרות, כי יש איזשהו סוג של היגיון במסה. ההיגיון היחידי שאני רואה בעבודה בסדרות היא פשוט למלא חללים עצומים. אני חושב שזה העניין. סדרה טובה היא סדרה שעבודה מוסיפה לעבודה שהיא שכנה שלה, שהיא מרחיבה את זה. אם אני יכול להכיל את הכל בעבודה אחת, אז אני חושב שאין לי צורך בסדרה. שאלת סדרה או לא סדרה, יש מקום גם לזה וגם לזה. העולם, הנה, עוד, ההוכחה שלא הגענו לסופו היא שהוא מאפשר לנו עוד ועוד דברים ואפשרויות. לדוגמה, אפשר לתת את העבודה של גורסקי, באמת כעבודה בודדת, שנמכרה בסכום הגבוה ביותר, שנמכרה אי פעם, נמכרה עבודת צילום, 4.3 מיליון דולר. אין גם את העבודה הזאת שאני מראה לסטודנטים, אז הם כמובן גם יכולים לצלם אותה, דבר ראשון שהם אומרים, וגם היא, העבודה של גורסקי, היא תלוית הקשר, היא לא בפני עצמה, היא לא איזה יצירת מופת, אף אחד גם לא חושב ככה. היא המשך של המהלך שלו, של ה... מה שהוא מרשה לעצמו לעשות ולקרוא לזה צילום, העניין של המחיקה, האסתטיקה שהוא יוצר. אז אני חושב שזה תלוי הקשר. אתמול הרציתי מול הסטודנטים ושאלו אותי על עבודה מסוימת, מה אני חושב? עבודה של איזשהו סטודנט. אמרתי לו, אני לא חושב עליה כלום. אני רוצה לראות את ההקשר שלה. מאוד חשוב לי הביוגרפיה של העבודה המסוימת. אז למעשה אתה שוב חוזר לסדרות. ההקשר... בין אם זה סדרה שעומדת מולך, או בין אם זה סדרה פנימית של אותו אומן, כשאתה חייב להכיר את מה הוא עבר לפני ומה הוא הולך לעבור אחרי. אני לא רוצה להכריע בין סדרה או לא, כי גם כיום אני עובד על איזושהי עבודה שהיא מכילה את הכל. בסופו של דבר, כל הצילום הוא פורטרייט, הוא נוף והוא טבע דומם. סטיל לייף, לנדסקייפ ופורטרייט. אין צילום שלא יכול להיכנס תחת הקטגוריה הזאת. נחזור לתהליך. התהליך שלי ממרס. כן. התהליך הדיגיטלי. אני באמת משתמש שם בדברים שהם דרך צילומים שלי, חיתוכים, שכפולים, כמו שעשיתי בתערוכה של לינה משותפת, ובעצם בנייה וחיבור של סגנונות ותקופות, וגבוה ונמוך, וקטן וגדול. יפה. אני אנסה בעצמי איכשהו קטן, גדול, גבוה, נמוך. אני אלך לאיבוד, תמיר. אתה הולך לאיבוד כי אנחנו לא רואים את האימג'י מול העיניים. לפעמים, אני חושב, דבר ראשון, אני לא תמיד יודע לתת תשובות דרך העבודות, אני מאוד אוהב לשאול שאלות. אני חושב שזה למעשה, אני חושב שזה אחד הדברים היותר חשובים. באמת לשאול את השאלה, אני חושב שאומן לא צריך להציב תשובות, וברוב האומנים מציבים שאלות. בפירוש, אני מציב את השאלה, לשאול נכון את השאלה, אני חושב שזה באמת, כמו שאתה אומר, זה הדבר החשוב, לעורר את הצופה, להעיר את הצופה, התשובות כבר הם באמת סוג של אינטרפטציה. אני מאוד חשוב לי להראות לצופה את עצמו בסופו של דבר. בעצם ואגב, זה... ואגב, זה לא אמור לבטל את זה שהאומן כן יכול לנקוט עמדה, ועמדה אפילו חד צדדית ואפילו קיצונית במידה כזאת או אחרת. חובתו. אם היא עוזרת לעבודה שלו לנקוט. בוודאי, זאת חובתו. זאת חובתו לפני הכל. יש עכשיו את הערכה של ויק מוניץ, שעוסקת באקולוגיה באופן גדול, אגב, איזה מין... הוא צילם את הררי הזבל בברזיל, בדיוק. ועשה מזה עבודה מדהימה, שאותם באמת עובדי זבל יצרו בעצמם את אותם אימג'ים, שהוא לאחר מכן צילם. נכון, בדיוק. והיא מוצגת כרגע במוזיאון תל אביב. כן, כן, יש את הערכה, אני יודע, לא ראיתי אותה, אבל... מומלצת בהחלט. אוקיי, אנחנו נלך ביחד. בשמחה. אוקיי. זה מזכיר עוד איזושהי סדרת עבודות, אתה מדבר על מרס, מרס בעצם צמח, הוא היה המשך של עבודות קודמות שלא הזכרנו אותם. ואנחנו נדבר עליהם אחרי, השיר הבא שהוא גם כן של ארקטיק מונקיז. מעולה. ו...
אם רועי מקשיב לנו, הוא יפתח את דלת נסתרת, Secret Door של Arctic Monkeys. Fools on parade, cavort and carry on for waiting eyes, but you would rather be beside than in front of. But she's never been a kind to be hollowed by the stairs. חיות כפיים. שוב ארקטיק מונקיז. למה ארקטיק מונקיז? תמיר, בחרת אותם. פשוט נורא נורא כיף לשמוע אותם. גם לבחור מוזיקה היום, זה כמו בערך הכמות הצילומים שאנחנו מוצפים בעיניים שלנו. שמוביל אותנו לזה שכל כך הרבה סטודנטים נרשמים, למרות שכולם יכולים לייצר אלפי אימג'ים במיידי, באינסטנט. אי אפשר לתאר באמת את הביקוש האדיר ללימודי צילום כיום. אפשר לתאר את זה במספרים, אני מתאר לעצמי. יש תיאוריה? למה? אני יודע שכתחביב זה התחביב שמגלגל הכי הרבה כסף כבר כמעט שני עשורים. זאת אומרת, המצלמות, המיידיות שלהם, האיכות שאפשר להפיק היום ממצלמה, צעצוע משוכלל למדי, לא היה אף פעם דבר כזה. זה לא משהו שדרש... ירד כל העניין של מיומנות. למרות שהעולם היום יותר ויותר עובר למיזור, והמצלמות
הסלולר היום, בין אם זה אייפון או כל מצלמה אחרת, שכבר מספקות איכויות מדהימות, ובכל מקרה גם התוצר הסופי לא יוצא מעבר לרשת, מעבר לאותו מסך מחשב. אין ספק שהצורך הזה במצלמה אמיתית, במרכאות, הוא מוזר שכל אחד באמת מגיל מאוד צעיר מחזיק על עצמו מצלמה או שתיים. אני חושב שיש פה עניין של כוח. אולי זה משהו מסורתי, אולי זה איזה סוג של קראפט שאנשים רוצים את התחושה הזאת, אבל אני חושב שכן יש יתרון לנו, הצלמים או האומנים שעברו את כל המסלול הקלאסי בעצם של צילום, אני חושב שיש לנו יתרון בזה שאנחנו מבינים שזה לא בכלי. מי שחושב שזה בכלי, שזה במכשיר עצמו, אני חושב שהוא טועה, ומי שקונה לעצמו מכשיר כזה, אז הוא גם מגלה כמה זה לא בכלי, כמה הכלי יודע גם לצלם לבד, ואז בעצם הרצון ללמוד הוא להבין מהי השפה הצילומית, איך יוצקים תוכן לתוך הפריים הזה, מה זה להיות צלם בכלל, מה זה כל הרומנטיקה הזאת של להיות צלם, ובאמת הסטודנטים היום זה דבר מאוד מגוון, זה אנשים מאוד מגוונים שבאים ללמוד את זה. ועדיין אני חושב שיש סיבות מעבר לזה, סיבות אולי סיבות חברתיות. תראה, אנשים נוסעים לחופשים למיניהם, ככה שמעתי, אבל הם רואים דברים נפלאים והם רוצים גם לצלם, הם אומרים זה כמו תמונה, או שהם אומרים חבל שאין לי מצלמה, או שזה כמו גלויה, ואז אם הם קונים לעצמם איזושהי מצלמה, אז הם גם בצילום עצמו לא מצליחים להעביר את החוויה ואת הרושם הרב שעשה עליהם המקום הזה. אז הם כל הזמן באיזה צורך קבוע או להעביר את התחושות שלהם יותר טוב, שפה, אגב, זה בשבילי זה המדיום, הוא הרי כלי ביטוי, הוא או להראות את הדבר בצורה יפה. זה מה שאנשים בעצם מנסים לעשות. יש להם את הצורך הזה, זה צורך. אני חושב, יש לנו צורך כזה להעתיק את המציאות, לשמר אותה, לנחס אותה. פשוט זה סוג של השתלטות. אולי באמת הדבר הזה של כוח ש... הזכרת קודם, אני מודה שאצלי זאת לא המוטיבציה. המוטיבציה היא הרבה יותר עמוקה מזה, והיא בעצם כורח. למעשה הרצון שלך ליצור עבודה כזאת ועבודה אחרת, הוא בסופו של דבר נגמר גם בטקסט. אני לא כותב טקסטים. מצרפים טקסטים לעבודה שלך. מצרפים טקסטים בשביל להרחיב, בשביל לחדד. אני לא חושב שזה דבר נחוץ. כיום אני עובד על איזושהי תערוכה ואני דן עם העוצר בעניין הטקסט, אם יש נחיצות או לא. כמובן שאני לא, אין בי את החלקים האוטיסטים שרוצים להתכחש או להיות סתומים, אני תמיד מנסה להיות מאוד ברור, אני חושב שגם באומנות שלי אני מנסה להיות מאוד סטרייק, מאוד חד. אתה מאמין עדיין בגישה שהצילום חייב לדבר גם בלי הטקסט? אני חושב שיש צילומים, א', כן, בוודאי, יצירת אומנות מינימום ביתה בלי טקסט, קודם כל. הטקסט יכול, אם הוא יש לו את היכולת להרחיב ולחדד, מה טוב, אם לא... או לספר את הסיפור, כמו שלא היינו, אתה יודע, או לתת פשוט נדבך נוסף בסיפור. לפעמים זה עוזר, ולפעמים לא. עובר מעבר, שהוא מגיע מעבר לאימג'ים שמצולמים, כי הרי אז זה נתון לאינטרפרטציות שונות של הצופה. אני חושב שהשאלות האלה, תראה, האם התערוכה היא דידקטית, האם התערוכה היא World Press Photo, היא תערוכת הצילום העיתונות העולמי, האם היא תערוכת טבע, האם היא אומנות גרידה, זה מאוד מאוד תלוי עוד פעם ההקשר, איפה אני רואה את זה, איפה אני רואה את הדימוי הזה, אני אחזור רגע לעניין הטכני למשל, ההרגל שלנו, כל מהדורת חדשות כמעט נפתחת ב... צילומים מאיזה סלולר באיכות הכי נמוכה של וידאו, ואנחנו ככה רגילים לראות היום את הדברים שקורים, את ההתרחשויות, הסיטיזן פוטוגרפי,
חדר בעצם לכל השפה הזאת של צילום. הדברים כל הזמן משתנים, זה נורא אופייני לצילום. אז אתה שואל אותי דברים שאני מבין את השאלה, שוב, אתה מעלה נכון את השאלה, אני לא יודע לענות עליהם ולהכריע האם צריך טקסט או לא. אני חושב שהעניין הרבה יותר הוליסטי כיום, הוא מכיל את הכל בתוכו. דימוי עובד על תת מודע של אנשים. התת מודע היום רחב בהרבה ממה שהוא היה. יש לנו יכולת לראות מקומות מרוחקים בכל זמן, בלייב. התפיסה, התודעה שלנו משתנה כיום. אז השאלות שאתה שואל, אני באמת לא יודע להכריע לגביהם. עד כמה משתנה התודעה במבט על הר של זבל? זה להחזיר אותנו באמת לתערוכת היחיד הראשונה שהייתה, שעשיתי, ופרויקט שאפתני הייתי אומר, של תיעוד הר הזבל, תקופה מאוד ארוכה של כמה שנים שצילמתי את ההר עצמו, את חיריה. את חיריה, כן. את הפלא המלאכותי הזה, את ההר שכולו עשוי מזבל. מאוד מאוד הקפדתי להתייחס אליו כאל סימבול, כסמל לעם היהודי וסמל עולמי וסמל של טבע או של טבע מסוג מסוים, כאשר בעצם הוא בנוי מההפרשות והעודפים שלנו. לא הראיתי שם דבר מהדברים המובנים כמו מחפשי הזבל וכל מיני מציאות שמוצאים שם, ולא את הציפורים ששם באות, אלא פשוט היה חשוב לי לצלם את ההר, כמושג, להפוך אותו כמושג, להפוך אותו כמקור או מקום של כוח שיכול לייצר או לשנות או להשפיע על מצב התודעה של הצופה. סדרה גדולה של צילומי שחור לבן הוצגו בגלריה לימבוס, אחרי זה חלק מהעבודות הוצגו מחדש בביתן אלנה רובינשטיין של מוזיאון תל אביב ובתערוכה של חיריה. כן. טוב, כמובן את העבודות האלה אפשר לראות באתר ישירות של תמיר שר, רק לרשום tamirsher.com. ועתיד, מה צופן לנו עתיד אצלך, תמיר? העתיד מבחינה, אני היום עובד עכשיו על איזושהי תערוכת יחיד שמסכמת איזשהו פרק, היא תהיה בגלריה זיז בדרום תל אביב באזור המלאכה בחודש מאי. תערוכת יחיד, השם שלה הוא הרוח עומדת, בעצם איזשהו הצהרה, אני הולך להצהיר שם משהו על אוסף של עבודות שהתווסף למהלך מאוד מאוד מדויק של השנים האחרונות, של השנתיים שלוש האחרונות של היצירה שלי. עוד פעם, התערוכה תהיה הוליסטית, היא תהיה גם מאוד מינימליסטית מבחינת העבודות, אבל ההצהרה תהיה גדולה ותכיל את כל הדברים שאני מתעסק איתם, נוף, טבע דומם, פורטרטים, מיזוג של הרבה מאוד דברים ביחד, מיזוג של תקופות וסגנונות, כמו ציורים קלאסיים שנכנסים לתוך העבודות, כמו הרהור מול האומנות הקלאסית, יהיה מעניין. טוב, אתה משאיר אותנו עם הרבה מאוד סימני שאלה, אנחנו נחכה לפתיחת התערוכה כמובן. אני אציין את התאריך בתוכניות העתידיות, ממש לפני פתיחת התערוכה. ואנחנו נשתמע בשבוע הבא. תודה לתמיר שר, ברכות לרגל פתיחת תערוכתו החדשה, להתראות ושבוע נפלא, ואנחנו חוזרים לזבל, להקת גרבג', The World is Not Enough.